מה איתך? מה עושה היום? מופיע באיזה חתונה שנייה. חתונה שנייה? לא מבין איך אנשים חוזרים על אותה טעות. פסיכופטים, אחי. יום טוב, מה המצב, אחי? פייפר! יום, איך מה קורה, אחי? בסדר. אתה מראות אותך. תכיר, זה אסף מור יוסף, האיש והאגדה. טוב, אני צריך לזוז. תגיד לי, מה, אתה באשרם במדבר? למה? מה עשיתי? מה אתה נותן לו חיבוקים, אחי? מה הבעיה עם זה? אתה לא יודע איך זה עובד. חיבקת, נסעת, נתת לו עכשיו חיבוק, זהו, אין לך דרך חזרה. מה פתאום? אחי, כל פעם תראו אותו, תתן לו חיבוק עכשיו. איזה שטויות אתה מדבר, אליק? פעם הבאה שאני רואה אותו ככה אני אומר לו שלום, אחי. מה איתך, יא גבר? מה עושה בערב? יש לי הופעה במסיבת גירושים. מסיבת גירושים? מי עושה מסיבת גירושים? אלה שהתחתנו חתונה שנייה, עכשיו התגרשו, התלהבו מההופעה. היי, יום טוב. מה קורה? שלישית גליזה. מה קורה? בסדר. מה העניינים עשה? תגיד לי, מה אתה חושב שאתה בבא סאלי? אתה יכול להסביר לי מה זה הנשיקה הזאת בתוך המצח שלו? אתה אשם, אתה הלחצת אותי. לא ידעתי, לתת לו חיבוק, לא לתת לו חיבוק. מה קשור? אבל עכשיו כל פעם שאתה תראה אותו, אתה תצטרך לתת לו נשיקה במצח. אתה תראה, פעם הבאה שאני רואה אותו גם שלום, אני לא אומר. מה שאני לא מבין, זה מי מזמין סטנדאפ ללוויה. הלקוחות הקודמים. היי, מה זה? פייפר. וואלה, אני לא מאמין, זה פעם שלישית כבר. אסף? פייפר. אסף? פייפר. איזה זין. תודה.